שלום, המנהל. אפשר להפריע לך כמה דקות? שלום. שלום מכבודו. שמי צביקי, מכושר שפיל, של אהרון שור. כן, שמעתי על זה כבר. אינה דומה שמיעה לראייה. אז הנה, אני בכבודי ובעצמי הגעתי לכאן הנה. תקשיב, אני בדיוק עכשיו מאוד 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 עסוק, אני לא יכול כרגע. בבקשה, אולי פעם אחרת. אתה עסוק? במה כבודו עסוק? אני מחפש תוכנית איכותית, מושקעת, ערכית. אני אומר לך, אני כבר מיואש מכל כך הרבה חיפושים. אני לא יודע מה לעשות. וואו, בשביל זה אני כאן. איזה השגחה פרטית. אני לא מאמין. הנה. כושר שפיל משיקה, הפעלה בדרמה ובמשחק לילדים ובני נוער, על ידי השחקן המוכשר אהרון שור ובובת תיאטרון, בביצוע מקצועי ומרתק, שמור, חינוכי, המקנה מסר וערכים, מופיע ביידיש ובעברית. פרשטייסטה? מתאים למגוון רחב של גילאים, סוחף, משחרר ומענה. איזה יופי. זה בדיוק מה שאני מחפש. אתה יודע שהקדשת לי מזמנך היקר. אני ממהר מאוד. הלו"ז שלי צפוף. אז קבענו, בסדר? קבענו בעזרת השם. סליחה, המנהל, אתה מוכר לי מאיזה מקום. אתה לא אהרון שור מכושר שפיל? אתה שחקן?